ערן פרלמן, נשוי לשירלי, אב ל3 ילדים, קורל, רוי ושי. אני תושב הוד השרון, נולדתי בהוד השרון, גדלתי כאן והתחנכתי כאן. בוגר מוסינזון, מגמה ריאלית. בצבא שירתי ב8200, פיקדתי על 2 בסיסים של היחידה, רכשתי שם ניסיון רב. מעבר לכך, סיימתי תואר בכלכלה ותואר שני במנהל עסקים. הצטרפתי לאיגוד השופטים, נבחרתי לתפקיד מנכ"ל איגוד השופטים, וניהלתי מערכת כוח אדם של מעל 1,000 איש בכדורגל. לאחר מכן, נבחרתי לתפקיד מנכ"ל ביי אנד דרייב, חברת הרכבים הראשונה ברחבי הארץ שמכרה רכב יד שנייה בצורה ממוסדת. לאחר מכן, הקמתי חברה המתעסקת בנדל"ן בינלאומי, מוכרת, יוזמת ומשווקת נדל"ן לקרנות בינלאומיות ברחבי אירופה. הוד השרון בליבי, התחנכתי כאן, אני אוהב את העיר, אכפת לי מהעיר. אני לא פוליטיקאי, לא מעניין אותי הפוליטיקה, מעניין אותי ההוויה ומעניין אותי העשייה. אני נמצא כאן לאור פניות של הרבה תושבים, לאור המצב שקיים פה בעיר. החלטתי לשים פעמיי לראשות העיר, אך ורק על מנת לסדר ולנהל את העיר הזאת בדרך אחרת לטובת התושב. שמעתי על הבעיות בעיר ואני יודע מה קורה פה, ועל אחת כמה וכמה לא דמיינתי לעצמי את הגירעון הקיים. ולכן אנחנו על סף חשב מלווה, ומישהו צריך להציל את העיר מהדרדור שקיים כאן, מרמות הניהול, התפיסת עולם הקיימת של אני ואפסי עוד, ולכן אנחנו צריכים להיות כאן לטובת העיר ולטובת התושבים. מה הדברים שצריך לעשות בעיר? בעיר הוד השרון יש בעיה בשדרת הניהול. לכן, הדברים הראשונים למנות את המנהלים הנכונים לתפקידים הנכונים, ומעבר לכך יש 1,600 עובדים שצריך להחזיר להם את החיוך, חובה. זה מה שהמשאב הראשון שאנחנו צריכים לטפל בו. אחר כך יש לנו את הביטחון, את החינוך, את התחבורה, את הרפואה, כל השירותים המוניציפליים שהעיר הזאת לא מקבלת בתוך העיר, אלא יונקת אותם מערי הסביבה. אנחנו עיר לוויין, ומחובתנו לייצר כאן שירות לתושב, שכל הנושאים המוניציפליים יטופלו בתוך העיר עצמה. ביום הבחירות נצא כולנו להצביע לראשות העיר, לערן פרלמן. ביחד נצביע ונוביל למהפך, ביחד נשנה סדרי עדיפויות בעיר. תנופה למועצת העיר, ערן פרלמן לראשות העיר. תודה. ערן פרלמן, מנהיג עם חזון, אצלו הוד השרון במקום הראשון. תנופה מאחדת את כולם באהבה, מנהיגות ליברלית זאת תנופה.